היי גייז, מה קורה? אז אתם תסלחו לי, נכון? שכאילו לא עשיתי כלום עם השיער היום. נראה לי אתם תבינו אותי. יש לי שניים מתוך ארבע שחזרו לגנים, ובין הזומים ובין השנצים, אני סוף סוף מצאתי לעצמי שעה לשבת לצלם. וממש לא רציתי לבזבז זמן מתוך השעה שיש לי על סידור השיער. אז אתם תסלחו לי, נכון? היום חשבתי שאני אשב ואני אספר לכם קודם כל כמה דברים שקורים אצלנו במשפחה, ומלא מלא מלא שאלות ששואלים אותי כל הזמן על הורות, אני הולכת לענות עליהם כאן בסרטון הזה. אין לי מושג איך אני הולכת לקרוא לסרטון הזה עדיין, אתם כבר יודעים כי ראיתם את הכותרת ולחצתם לצפות בסרטון, אבל עכשיו אני, בשלב הזה שבו אני נמצאת, אין לי מושג. אז הדבר הראשון שאני רוצה לספר לכם היום זה על זה שאריה עברה לגן חדש. למה העברתי אותה לגן אחר? בואו אני אספר לכם. אז בתחילת השנה, כמו שקורה נראה לי אצל כולם, מטרום חובה, התפצלו עכשיו הילדים שהיו איתה בגן לשני גנים של טרום חובה וחובה. זאת אומרת, היא הולכת עכשיו להיות בגן צומח לשנתיים. מלא מהחברים הטובים שלה בעצם לא קיבלו את אותו שיבוץ איתה ובעצם הלכו לגן אחר. וככה, הגן האחר שהם קיבלו זה בעצם הגן איפה שליה הייתה בשנה שעברה, אז שם כאילו אריה כבר א' הכירה את כל הצוות בגלל ליה, הם היו דלת מול דלת בעצם בשנה שעברה, וגם היה משהו בציפייה של אריה של כאילו אני גדלה, אני מתבגרת, שהיא רצתה בעצם להמשיך באותו מסלול כמו אחותה הגדולה. הייתה אכזבה מאוד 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 גדולה כשהיא שובצה לגן אחר, אבל הגן האחר אמור להיות גם גן ממש ממש טוב, ולכן אני לא עשיתי אירורים או משהו כזה, ואמרתי מעולה, יאללה, אחלה, אריה מלא גננת חדשה ועם צוות חדש וכולם אמורים להיות שם ממש חמודים ואיזה כיף, איך אני שמחה שקיבלת את הגן הזה. ואנחנו בעצם התחלנו את השנה הכי בכיף בעולם. למרות שהיא כאילו לא קיבלה את השיבוץ עם כל החברים הכי טובים שלה, עדיין היו ילדים שהיו איתה בשנה שעברה שעברו איתה, ולכן ההסתגלות הייתה מאוד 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 קלה, ואריה ילדה סופר סופר בוגרת ומסתגלת בקלות, ובאמת אני אמא שלה אז אני הכי לא אובייקטיבית, אבל היא באמת ילדה סופר סופר חכמה והיא כאילו מבינה את המצב והיא מסתגלת טוב וטפו טפו טפו טפו. ככה התחילה השנה, ובשלב הזה עוד הייתי פשוט שמחה שבכלל היא נכנסה לגן ושגן נפתח, כי כאילו אחרי כל הקיץ הזה לא באמת ידענו מה הולך לקרות, ובאמת הכל היה נהדר. אבל לאט לאט התחלתי לשמוע את אריה אומרת דברים כמו משעמם לי, אני לא עושה כלום, כולם שם תינוקים, וכמה פעמים כבר יצא לה להגיד שהיא כאילו רוצה לעבור לגן האחר, איפה שלי הייתה. אבל שוב, לא כל כך התייחסתי, ואני לא מאלה שכאילו נותנת לילדים שלי לוותר כל כך מהר, וכל פעם כאילו ניסיתי לזרום עוד ועוד ועוד. ואז היה סגר. ובאמת במהלך הסגר נפל לי האסימון. בעצם בסגר קודם כל יצא לי לשבת עם אריה יותר ולדבר איתה יותר על באמת מה קורה בגן, ולהבין שפשוט נורא נורא משעמם לבגן. במהלך הסגר כשהיה מותר לצאת לגני שעשועים שהם עד 1,000 מטר מהבית, אז יצאנו כמעט כל יום ויצא לנו הרבה באמת לפגוש בגני השעשועים ילדים האחרים שאיתה בגן. ולאט לאט התחלתי לשים לב לדינמיקה בין אריה ובין החברים והחברות שלה שאיתה בגן. קודם כל פיזית אריה ממש ממש גדולה, אז היא ממש ראש וחצי יותר גדולה מכל הילדים שאיתה בגן, אבל גם היא הרבה יותר בוגרת. והתחלתי לשים לב כאילו בדינמיקה במשחק שאריה משתעממת איתם די מהר, היא לא ממש רוצה לשחק איתם, והיא כל פעם הלכה ושיחקה עם ליה, או עם ליה והחברות שלה, או עם באמת ילדים גדולים יותר שהיו בגני השעשועים. ולאט לאט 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 כאילו זה התחיל לחלחל, ולא כל כך התייחסתי לזה, כי כאילו אמרתי טוב, סגר, אנחנו גם ככה לא יודעים אם נחזור לגן, כן נחזור, לא נחזור. ובאמת אני רוצה להגיד שהגננת של אריה הכי חמודה והכי מקסימה בעולם, אבל היה משהו בתחושת בטן שלי שבדינמיקה הסיטואציה שאריה נמצאת עם אותם ילדים ובאותו גן, כאילו משהו שם לא מוציא את, לא נותן לאריה בעצם לממש את כל הפוטנציאל שלה. כי אריה היא באמת באמת באמת, אני אמא, אני מנסה להיות אובייקטיבית, אבל ילדה באמת באמת מיוחדת, והיא צריכה קצת אתגרים, קצת גירויים, והיא פשוט פורחת. אם אין לה את זה, אם היא משתעממת, אם היא לא מרגישה איזשהו אתגר, אז אפילו היא יכולה לפתח בעיות משמעת. ואני מאוד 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 מחזיקה את אריה קצר בגלל הדבר הזה. זאת אומרת, כל ילד באמת הוא קצת שונה, ואני יודעת שליה היא אחרת לגמרי, היא הרבה יותר
ליה היא ילדה שמבחינתי היא גם כל כך כל כך אינטליגנטית, אינטליגנטית, ויש לה אינטליגנציה רגשית הכי גבוהה בעולם. ושוב, אני אמא, אני לא אובייקטיבית, מבחינתי כל הילדים שלי הם גאונים הכי חכמים ביקום, אבל ליה היא ילדה שאני יודעת שהיא לא תפתח בעיות משמעת. זאת אומרת, היא באמת ילדה מאוד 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 ממושמעת, מאוד טובה, ולא צריך להחזיק אותה קצר, אפשר לתת לה כאילו הכי להתנסות, הכי לזרום. אריה היא אחרת. ובקיצור, פשוט מהתנסות עבר שלי עם אותה גננת שלי הייתה אצלה, אני חושבת שהגננת גם תאתגר אותה יותר, וגם החברים שכאילו שם בגן החדש, הם הרבה יותר כאילו באותו כאילו רמה מבחינת בגרות, בוא נגיד ככה. ושהתחלתי באמת לחקור את זה, באמת גיליתי שכשעשו את הפיצול בין שני הגנים משנה שעברה, אז כאילו יצא שהקבוצה היותר קטנה מבחינת הימי הולדת בשנה, הם כאילו איפה שאריה, ואריה שהיא מרץ והיא גם גדולה והיא גם בוגרת, היא כאילו איכשהו נכנסה לתוך קבוצה של ילדים שהם חצי שנה או 8 חודשים קטנים ממנה, ובגיל הזה כנראה שזה משמעותי. בקיצור, הייתי ממש ממש מופתעת, כי פשוט לילה לפני שהסגר נגמר אמרתי, אוקיי, נראה לי זאת הזדמנות טובה שכאילו כבר ידענו שאנחנו חוזרים לגנים, וכאילו התחלה חדשה עוד פעם. אני רוצה שאריה כמה שיותר מהר תעבור, כי אם זה לא יקרה עכשיו אני כנראה לא אעביר אותה כבר השנה. אז פשוט כתבתי מכתב לעירייה, והייתי ממש ממש מופתעת שלמחרת בבוקר, ב-9:30 בבוקר, התקשרו אליי ואמרו לי, אין בעיה, אריה יכולה לעבור ממחר לגן. ואני כזה, מה? באמת? כן? כל כך בקלות? בגלל שבאמת לא הייתי צריכה להיאבק או להרער או משהו כזה, וזה קרה נורא בקלות, אז אמרתי לאריה, אריה, את רוצה לעבור? ואריה אמרה לי, כן. ואז אמרתי, מעולה, אז יאללה, בוא נעבור ממחר. ובאמת למחרת היא התחילה בגן חדש, וכאילו נכנסה לשם עם חיבוקים ונשיקות לגננת, אסור אסור קורונה, אבל כן, בכל זאת, אין מה לעשות, הילדים מתחבקים שם עם הגננות, אבל ממש היה אושר גדול, שגם היא הכירה את הצוות, גם היא כאילו ראתה את כל החברים שלה, וגם היא כאילו נכנסה למסלול של אחותה הגדולה, והיה משהו באותו רגע שהיא נכנסה, פשוט ראיתי על הילדה שלי את האושר בעיניים שלה, שהיא כאילו כאילו היא הגיעה הביתה. ואני חושבת שאותו רגע של התחושת בטן של האינטואיציה האמאית הזאת, זה באמת היה החותמת של כאילו, אוקיי, יופי, עשיתי את ההחלטה הנכונה, קיבלתי את ההחלטה הנכונה. ואני חושבת שאם אנחנו רגע נדבר על זה באופן כללי, אני חושבת שאין כמו אינטואיציה של אמא. אם משהו כאילו בבטן כזה לא בטוחה ש 100%, אז כנראה שיש בזה משהו. אפשר לזהות את זה על ההתנהגות של הילד, על החיוכים, על הפנים, על האנרגיות. אני מאוד מאוד מאמינה באנרגיות, ואני פשוט חושבת שזיהיתי על האנרגיות של אריה, שטוב לה, אבל יכול להיות יותר טוב לה. הדבר השני שקרה אצלנו במשפחה בזמן האחרון, זה גמילה לאימנואל. ראיתם את זה בסטוריז שלי, ומלא מלא מלא ביקשו שאני אדבר קצת על איך בעצם עושים גמילה לילדים. אין לי איזה פתרון קסם, אבל מה שאני עשיתי עם כל 3 הילדים שלי שכבר גמלתי, כמובן אימנואל עדיין נמצא בתהליך, אבל הוא ממש כאילו בסוף התהליך, זה פשוט, אני מאוד מאמינה בשיטה של קחו שבוע, ובסגר זה היה פשוט הזדמנות נהדרת, קחו שבוע, תורידו להם את החיתול, וזה. אבל כמובן שצריך לזהות את הסימנים ולראות שבאמת הילד שלכם מוכן לזה. אז קודם כל, אם הוא אומר כשהחיתול שלו מלא, זה כאילו הסימן הכי טוב. אם הילד בכלל מודע לזה שיש לו בחיתול קקי או פיפי, זהו, הוא מוכן לגמילה. נגיד, אם אתם מתחילים לשים לב שהחיתול יבש בלילה, גם סימן. אגב, טיפ ממש טוב זה לעשות גמילה ביום ובלילה ביחד. אם אריה לא עשינו יום ולילה ביחד, אם ליה כן, אם אריה לא, ואם אריה הלילה פשוט נגרר למלא מלא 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 זמן. ברגע שאתם עושים גמילה ביום, אם אתם רואים שהחיתול יבש בלילה, תורידו. גם אם הילד כאילו יצא שאימנואל עשה במיטה פעם אחת בינתיים, גם אם זה יקרה, זה טוב, כי ככה הילד לומד, זה בסדר. כאילו לא צריך להתרגז, לא צריך להתעצבן, ההפך, להגיד לו, אוקיי, הבנו, יופי, גם בלילה אם יש פיפי, אז גם לבוא, להעיר את אמא, ללכת לשירותים, לא יודעת. קיצור, זה היה מעולה. הטיפ הכי טוב שיש לי לתת לכם זה למצוא סיר שהילד עושה. אוהב. בהתחלה קניתי סיר קטן כזה, וזה היה כנראה קטן מדי בשביל אימנואל, זה כאב לו, לא היה לו נעים לשבת על זה, לא היה לו כיף, פשוט לא זרם איתי בגלל זה. ואז הזמנתי, כמו שראיתם אולי בסטורי שלי, את הסיר הזה שמצאתי פשוט באיזשהו אתר, אני אפילו לא זוכרת
מה, פשוט עשיתי בגוגל כאילו סיר לגמילה או משהו כזה, וכאילו חיפשתי באינטרנט. בקיצור, הסיר הזה גם הרבה יותר יפה ומגניב, הוא גם יותר גדול, ועמנואל שאני מכירה אותו והוא ילד שהוא מאוד אוהב לעזור ולהיות חלק, הוא מאוד אהב שבסוף הוא יכול להוציא כזה את המגירה של איפה שיוצא הפיפי, וכאילו לשפוך את זה לבד לתוך האסלה, וזה ממש עזר לו. בקיצור, הסיר עצמו אני חושבת חלק מאוד מאוד חשוב בגמילה. עם בנים יש נטייה לאנשים פשוט להגיד להם, תעשו פיפי בחוץ. להשקוט את הדשא, להשקוט את הפרחים, אני ממש לא בעד. כמובן שאם אתם בחוץ, בפארק ואין ברירה, סבבה. אבל אני לא בעד כי אני חושבת שזה מבחינת למידה, זה קצת מבלבל את הילד של כאילו רגע בחוץ או בשירותים. בחוץ, כאילו אם החלטתם שעושים בסיר, אז עושים בסיר. אם קניתם ישבנון כזה עם מדרגות שמטפסים לאסלה, אז תחליטו על זה. אני חושבת שכשהם נורא נורא קטנים, פשוט זה קצת מאיים וקצת מפחיד כאילו לטפס ולעלות ולאסלה גדולה. אני כאילו אוהבת את הקטע של הסיר, ולאט לאט ברגע שהם גדלים הם יכולים כמובן לעבור לשירותים. עכשיו, עמנואל לא גמול מספר 2 בכלל לא, אז פשוט מה שאני עושה זה אין לי כוחות כל פעם, באמת זה כל פעם להחליף לו תחתונים, הכל הכל הכל. כשהוא היה בבית נתתי לו להיות כאילו בלי כלום, פשוט להוריד את החיתול ולתת לילד אשכרה להיות עם חולצה גדולה וזהו, לא תחתונים, לא מכנסיים, לא כלום. זה עוזר להם גם להרגיש את הצרכים שלהם, וגם לכם כהורים זה עוזר לכם שלא תצטרכו כל הזמן להחליף את כל הבגדים האלה, כאילו עדיף על הרצפה ולנקות וביי. גם לא נעים להם לעשות את זה על הרצפה, אז אני חושבת שזה אחד הדברים שעוזר להם באמת להיגמל, כי על הרצפה זה לא נעים להם, יותר נעים להם בבגדים, כי הם כאילו רגילים כשהיה להם חיתול. אז בגלל שכאילו הגנים חזרו ועמנואל נכנס שוב לגן והוא לא לגמרי גמול במספר 2, גם לא רציתי, כאילו שלחתי אותו ביום הראשון עם תחתונים ומכנסיים, ופעמיים הוא עשה מספר 2 בתחתונים ומכנסיים, וגם כאילו קצת לא נעים לי מהגננות, אז פשוט שמתי לו את הפולאפס, את החיתולים האלה שמרימים ומורידים כמו תחתונים. אבל, פה זה אבל מאוד מאוד חשוב, בחיים אל תקראו לזה חיתולים, תקראו לזה תחתונים, כי אם פתאום הילד חושב שעוד פעם הוא עם חיתולים, יכול להיות שהוא יחזור לעשות את כל הצרכים שלו וסתם הרסתם את הכל. אז אני קוראת לזה תחתונים, כשהוא מגיע הביתה אני מורידה לו את זה, זאת אומרת כל הזדמנות שהוא בבית שהוא בלי, רק שהוא בגן, או רק כשאנחנו בעצם הולכים למקום וכאילו אני אומרת אין סיכוי, ממש לא בא לי שהוא יעשה קקי בתחתונים עכשיו, אז אני שמה לו את זה, אבל בעיקרון כמה שיותר בבית להיות פשוט בלי. המון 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 סבלנות. עם הבנות שלי זה לקח 3 ימים והן היו גמולות, עם הבן זה לקח שבוע וחצי, אבל אני חושבת שזה לגמרי שווה את זה. אבל שוב, הכי חשוב לזהות באמת שהילד מוכן. עם הבנות שלי, נגיד ליה, נראה לי ליה הייתה כבר גמולה בגיל שנה וחודשיים או שנה וארבע או משהו כזה, כאילו נורא נורא מוקדם, ועם עמנואל עכשיו בשנתיים וארבע, זאת אומרת כל ילד באמת עם הגיל שלו וצריך לזהות. בדרך כלל אומרים שבנות זה קצת יותר מוקדם מבנים, בניסיון שלי זה נכון. והשאלה השלישית ששואלים אותי כל הזמן, כי באמת ראיתם הרבה בוולוגים לאחרונה הילדים שלי כאילו איתי וזה וזה וזה, זה האם הילדים שלי יודעים גם אנגלית וגם עברית. אז אני כמדיניות שלי זה קודם כל לדבר עם הילדים שלי אך ורק באנגלית. ממש ממש חשוב לי שהם יקבלו את האנגלית הכי טובה שהם יכולים לקבל, כי ברור לי שבמילא הם יקבלו עברית. אנחנו כאן, הם לומדים את זה בבית ספר, הם שומעים את זה מסביבם, אני ממש לא דואגת לגבי העברית. אבל אנגלית, אני חושבת זו מתנה שאני יכולה להעניק לילדים שלי, ולכן הילדים שלי מדברים אך ורק אנגלית בהתחלה. גם מהסיבה הזאת אני שולחת אותם לגן שהוא גן דובר אנגלית בהתחלה, כדי לחזק את זה עוד יותר. וברגע שהילד שלי או הילדה שלי נכנסים לגן עירייה, אז הם פשוט נכנסים לתוך מסגרת של עברית, ותוך חודש, כי זה מדהים, בגיל 3 יכולים לספוג הכל, בתוך חודש הם פשוט מדברים עברית, אז הכל טוב. אז כמו שאתם רואים עכשיו בוולוגים שלי, נגיד עמנואל יודע רק אנגלית כרגע, יש כמה מילים כמובן פה ושם שהוא מבין בעברית, כי בכל זאת סבתא ההורים שלי דן וזה, הם באים כי הם מדברים איתו, יש כמה מילים שהוא יודע, אבל בעיקרון הילד יודע אנגלית. עם סופיה אני מדברת אנגלית, עם אריה וליה אני מדברת קצת גם וגם כבר. אני משתדלת לדבר כמה שיותר אנגלית כשזה רק אנחנו, אבל בוולוגים אני כבר יכולה לדבר איתם בעברית, כי לכם הצופים זה יותר נוח.
אבל ברמת העיקרון אריה וליה כבר לגמרי מדברות את שתי השפות הכי כאילו ברמה של שפתיהם, והן יודעות לקרוא ולכתוב באנגלית, ועכשיו הן לומדות את זה גם במסגרות שלהם בעברית. אז שואלים אותי כל הזמן אם מדברים בעצם עם ילד שתי שפות, אם זה מעכב את הדיבור. אני יכולה להגיד שעם שתי הבנות שלי זה פשוט לא קרה, כי באמת הם דיברו אך ורק אנגלית, ואולי הם שמעו פה ושם עברית, אבל בעיקרון הם דיברו שפה אחת, אז אני לא מרגישה שזה באמת השפיע על ה... שזה כאילו עיכב, כי הם באמת גדלו על שפה אחת, שזאת הייתה אנגלית. דווקא אימנואל, שהיה עם מטפלת שדיברה איתו בעברית, בזמן שאני דיברתי רק אנגלית, כאילו עוד לפני שהוא נכנס לגן, אז הוא קצת יותר התעכב בדיבור, אבל זה יכול להיות הרבה דברים, זה יכול להיות בגלל שתי השפות, זה יכול להיות שהוא בן לעומת בנות, וגם זה לא שהוא כאילו דיבר מאוחר, הוא בן 2-4 והוא כאילו מדבר, לא מושלם, עדיין יש כאילו, נגיד 30% אני לא מבינה, אבל הוא לא מדבר מאוחר, ואני חושבת, בכל זאת אני כאילו חושבת שזאת המתנה הכי טובה שיכלתי לתת לו, ש... הוא ידע את שתי השפות, אני אצטרך לשבור את הראש עכשיו על איך אני קוראת בעצם לסרטון הזה. אבל אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לתת לייק, וכן, אם הייתם רוצים שכאילו אני אעשה עוד דברים כאלה, שפשוט סרטונים אינפורמליים שאני יושבת מספר לכם על מה שקורה אצלנו בחיים, נראה לי אתם אוהבים את זה. אז כן, שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ובואו נרזיק אצבעות שאנחנו נמשיך עם המסגרות, ושלא ניכנס לבידודים, ושליה אולי בכיתה א' כן תחזור עוד שבוע, שבועיים, who knows? יאללה, ביי!